בוקר טוב לחבר הכנסת הפרופסור אבישי ברוורמן, לשעבר בכיר בבנק העולמי. בוקר טוב אריה ובוקר טוב למאזינים. למיטב הבנתך, מה משמעות הורדת הדירוג של צרפת ומדינות אחרות, עוד 8 מדינות באירופה, על הכלכלות של המדינות הללו? זה באמת לא נעים אבל לא נורא, כמו שאומר סטפאק? תראה, זה לא, הדבר הזה פחות או יותר צפוי, הבעיה היא מה שהולך להתפתח, הנושא הריאלי. תראה, באירופה ישנה בעיה מאוד מאוד קשה. הווירוס של אותם חובות של בנקי השקעות שלקחו את החיסכון של הציבור וזרקו אותו על הקרן ולצבי, עם חיבור במקומות, גם עם פקידים לא הגונים, עם ממשלות שלא התנהלו נכון, הביא את אירופה אל עברי פי פחת. אנחנו נמצאים במצב שקשה כרגע לראות איך היוונים יגיעו להסדר לגבי הסדר החובות שלהם. גם תוכנית החילוץ הגדולה שנתנו ליוונים לא עוזרת? מה שקורה כרגע שפתאום נכנסו קרנות גידור שמאמרות שהיוונים יקבלו תספורת גדולה והן מערערות את כל שיווי המשקל. אמרנו, שוק פרטי שחושב על עצמו וגורם נזקים גם לציבור במקרה הזה. אבל יוון עדיין היא מקום מאוד מאוד קטן. הבעיה, איטליה, 1.9 טריליון דולר חוב שצריך למחזר אותו. הבעיה היא האבטלה הנוראית בספרד. ולכן צרפת היא לא בעיה, למרות שדירוג האשראי שלה הורד, וזה בעצם העניין שלשמו התכנסנו הבוקר. תראה, בוא אני אגיד לך לגבי צרפת. צרפת קודם כל זה מכה לסרקוזי, כי החיים הם פרספציה. זה מחזק את האפשרות של פרנסואה הולנד להיות נשיא, כי זה נראה פגיעה בכבוד הלאומי. אבל הבעיה האמיתית היא שגרמניה צריכה לשאת על עצמה את ההחלטה שבשנים הקרובות, שנתיים הקרובות, 3 שנים הקרובות, היא תעלה יותר מסין, תיתן אישור לנגיד הבנק המרכזי של אירופה להרחיב את האשראי כדי למנוע התמוטטות של חברות אלו או אחרות, של מדינות אלו או אחרות. אני כרגע רואה שגם מבחינה פוליטית, אנגלה מרקל איני בטוח שתפעל בנושא הזה, ולכן אני חושש ממיתון שהולך ועולה באירופה. ייתכן שמספר מדינות בדרום ייאלצו לפרוש. לגבי ישראל, זה לא הדירוג של היום או מחר. ברגע שאירופה נכנסת למיתון קשה, כולל סכנה של פרישה של מדינה זו או אחרת, בישראל, ואמר את זה מר סטפאק, שהייצוא שלה הוא כל כך משמעותי לאירופה, הבעיה היא תהיה האטה, פיטורים, בעיה לא פשוטה. כלומר, יש סכנה של עלייה באבטלה, אצלנו שהיא עכשיו מאוד נמוכה, יחסית. בהחלט, לא רק שהסכנה בעלייה באבטלה, גם במצב פיננסי מאוד בעייתי באירופה, ישפיע גם כאן, אבל בסופו של דבר ישראל היא יציבה מבחינה פיננסית, מכיוון שלא התפתתה לחכות את ארצות הברית, מה שמר נתניהו רצה בנגזרות הפיננסיות, בבנקי ההשקעות, הבירוקרטיה הישראלית שהיא בעייתית, שמונעת קצת את האפקטיביות בפיזור אוכלוסייה ובייצור, במקרה הזה עצרה מדיניות הרסנית של התבוללות בשווקים פיננסיים, שיש בהם כל כך הרבה וירוסים. עוד שאלה אחת לי אליך, פרופסור אבישי ברוורמן. יש טענות שעצם הורדת, אנחנו חוזרים לצרפת עכשיו ואותם 8 מדינות נוספות, עצם ההודעה של חברות דירוג האשראי שהן מורידות את דירוג האשראי של מדינה מסוימת, מעצימה את המשבר באותה מדינה. יש בזה משהו? תראה, כן, כי אני חושב שהפרספציה היא, תראה, לאירופה יש בעיה. אם אירופה נכנסת לצנע ולמיתון, כי דירוג האשראי מסתכלים רק על היכולת להחזיר חוב. לא מסתכלים על העובדה שאירופה צריכה להתרחב, צריכה שיהיה לה ביקוש, אחרת האבטלה הנוראית מסכנת אותה. תראה, בצרפת ציינת, מארי לפן, מפלגה שמוגדרת אפילו על גבול הפשיזם, יש לה 21% לבחירות, אני רואה את זה במקומות אחרים, ולכן אני חושב שהבעיה האמיתית היא שגרמניה תסכים לשאת על גבה בכל זאת את העזרה למדינות האחרות, שלא יהיו קיצוצים יותר מדי גדולים, אלא בהדרגה. בכל מקרה, אירופה תעבור דרך מיתון קשה בשנים הקרובות, גם בארצות הברית הדברים לא פשוטים. אצלנו אנחנו נצטרך לבנות תוואי חדש, ואני מניח שהבחירות הבאות יהיו על זה, שמצד אחד לענות על צרכי המעמד הבינוני והקבוצות החלשות לכלכלה שמרחיבה על פני זמן, ומצד שני להמשיך ביציבות פיננסית, שכרגע אנחנו מאוד מאוד טובים בנושא הזה. פרופסור אבישי ברוורמן, אני מאוד מודה לך על השיחה הזאת. בוקר טוב.